ברוכים הבאים לפודקאסט מצייצים שיווק AI, הפודקאסט שעושה סדר בעולמות ה-AI והשיווק. היום בפרק החדש של הפודקאסט שעוסק בהשפעות הבינה מלאכותית על סביבת העבודה שלנו, אנשי השיווק, אנחנו שמחים לארח את דניאל שניידר, ולא, אין לנו שום קשר משפחתי. דניאל הוא מייסד חברת Wormy.io, פלטפורמה חדשנית לשיפור אווירות המייל. אנחנו נדבר מה זה אומר. מדובר למעשה בשיפור אחוז העברת המיילים השיווקיים באמצעות בין היתר חימום תיבות מייל. הפתרון של וורמי מבוסס על בינה מלאכותית ונמצא בשימוש בקרב חברות גדולות וחברות דיוור מיילים. דניאל הוא יזם סדרתי עם רקע עשיר בעולמות הבינה המלאכותית, עוד לפני שזה בכלל היה פופולרי. הוא פיתח 5 שנים לפני הופעת ChatGPT בחיינו, פתרון מבוסס בינה מלאכותית לזיהוי סרטן העור, ואפילו הופיע כקריש בתוכנית הקרישים. אז דניאל, שלום לך, ברוך הבא, שמחים לארח אותך כאן. תודה רבה, איזה אינטרו חם. תיקון קטן, אני לא הייתי קריש, עדיין לא. היית דגיגון. הייתי התמודד דגיגון מול הקרישים בדיוק. מעולה, מעולה. תודה על החידוד. אז דניאל, ספר לנו על עצמך, על הדרך המקצועית שלך, ואיך הגעת לעולמות הבינה מלאכותית. כן, אז אני השקעתי בערך 10 שנים מהחיים שלי באוניברסיטאות שונות, בארץ ובעולם, ולמדתי הנדסה ולמדתי עסקים, וזה מאוד ריתק אותי, כל הנושא של בינה מלאכותית, וזה גם מה שהתמקדתי בו, ובאחד הפעמים זיהיתי שאפשר לפתח משהו מעניין, שהוא בעצם מזהה את סרטן העור באמצעות הטלפון. איך שהטלפונים התחילו לצוץ והמצלמות נהיו יותר טובות, חשבתי שזו הזדמנות טובה, והתחלתי לפתח. וזה היה עוד ב-2017, 5 שנים לפני שהתוודענו ל-ChatGPT בכלל. כן, כן, אז את כל האלגוריתמים של הסיווגים והמשין לרנינג, הכל עשיתי עם הידיים. לפני שהיום אתה מעלה תמונה היום ל-ChatGPT, מחזירה לך תשובה, כמובן המהנדסים של OpenAI הם אדירים, אבל אז עשיתי את זה לבד. אז ספר על המיזם, למיזם רק נגיד קוראים מלאשילד, ואתה הופעת איתו גם בתוכנית הקרישים, שוב כדגיגון, ספר על החוויה. החוויה הייתה מאוד מרתקת, אני אגיד את האמת. היא התמקדה בעיקר באם אני עובר מסך ופחות ברעיון, כמו שאפשר לשמוע שיש גם חומוסיות בקרישים, אז זה פחות משהו שהוא פורץ דרך, אלא יכול להיות טוב לפריים טיים. הייתה חוויה נהדרת, אני חייב לומר, אבל מצד שני אני חייב גם לומר שכל מי שצופה בקרישים, עד כמה שאנשים שם יכולים להיות עשירים ועמידים, בחיים אין דבר כזה שאחרי פיץ' של 5 דקות מישהו מוציא צ'ק ורושם, אין חיה כזאת, זה לא עובד ככה, זה בעיקר כדי ככה למלא את האנשים מול הטלוויזיה וכו'. כן, אני מניח שאחר כך היה תהליך של due diligence ובודקים את כל המסמכים. כן, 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 אבל צריך, כן, אבל זה ממש כיף, זה ממש חוויה כיפית, מאוד מאוד מלחיצה, מאחורי אותם קרישים יש גם עוד איזה 10 צלמים ואנשי הפקה, חוויה כיפית, הייתי אולי ממליץ, אולי, לא יודע. התחנה הבאה בדרך שלך הייתה הקמת מיזם משותף עם אח שלך, פלטפורמה בשם SpeakWiz, גם עוסקת בעולמות של Machine Learning ובינה מלאכותית, פלטפורמה ללימוד שפות. תוכל לספר על הפלטפורמה הזו, על תחנת הדרך הזו, ומה הביא לבנייה של המיזם הזה? כן, אז גם אח שלי הוא אוהד נלהב של כל מה שקורה ב-AI ו-Machine Learning לפני שזאת הייתה מילה שהיא מוכרת, וחשבנו איך אפשר ללמד אנשים אנגלית בלי, כאילו, רק עם בן אדם אחד, זאת אומרת, אני יכול לדבר עם המכונה, היא תענה לי ותתקן אותי וכו', כי היה כאילו, כי חשבנו שזה מיותר שיש עוד בן אדם לדבר איתו, וזה, אתה יודע, צריך מורה, והמורה, אתה יודע, הרבה פעמים כל החומרים זה דברים מיושנים,
אני מדבר כמה שפות בלי לדעת בכלל את הגרמר של השפות, ואפילו לא יודע קרוא וכתוב של אותן שפות. אז קראנו לזה speak with, אתה יכול ללמוד איך לדבר, בלי שיש בן אדם בצד השני, זה מכונה. היום זה ברור מאליו, אתה מדבר עם ChatGPT והוא מבין אותך ומדבר, אתה מבין? כן. אז היום זה ברור מאליו, אז היה לנו אתגרים לפתח את זה, פיתחנו את זה, כמובן זה לא היה נשמע כמו היום, וברמה שיש את זה היום, אבל זה היה מספיק טוב כדי להביא קצת טרקשן. זה לא היה מיזם קל, זה מיזם B2C, וגם לא כל כך הבנו איך אנחנו עושים מזה כסף, וכולי. אז זה גם הניסיון השני לעשות משהו. אז אנחנו מגיעים לניסיון השלישי, ואנחנו מדברים עכשיו על Wormy.io, אנחנו מגיעים לתחנה ולחברה שהקמת ואתה נמצא בה היום. Wormy.io היא, כמו שאנחנו הצגנו בפתיח, עוזרת לעסקים להבטיח שהמיילים העסקיים שלהם יגיעו לאינבוקס. אני חושב שזה תחום, אני כמנהל שיווק ואחראי על אופרציה שיווק, שאנחנו לא תמיד נותנים לו את היחס הראוי ולא נמצא במודעות שלנו בכלל. הרבה פעמים אנחנו יוצאים למהלך של קמפיין שיווקי באמצעות מייל, ולא נותנים יחס בכלל האם התוכן שבעמל רב עבדנו עליו, האם הוא בכלל יגיע ליעד, האם הוא יגיע לספריית פרומושן, האם הוא בכלל יסונן כספאם בשרתים השונים, אם זה ג'ימייל, אאוטלוק וכן הלאה. ואני הייתי שמח לשמוע ממך, מה בכלל הרקע שלך, שבכלל הבנת שאתה רוצה להיכנס לעולם הזה, שבינינו הוא לא הכי סקסי, אבל יש בו המון פוטנציאל, ומה הדבר הזה שקוראים לו חימום מיילים, מה הוא אומר בכלל, מה רואים מאחורי הקלעים, ואיך Wormy.io בכלל עוזרת בשיפור של יחסי העברה של המייל. כן, אז הכל התחיל בזה זאת אומרת, לאחד הביזנסים האחרים שלפני, התחלנו לשלוח מיילים כדי להביא לקוחות. חשבנו שזה רעיון טוב. התחלנו לשלוח הרבה מיילים, היה לנו כתובות מייל, ופשוט התחלנו לשלוח המון מיילים. ואנשים לא ענו לנו, ולא הבנו כל כך למה הם לא ענו לנו. חשבנו שזה אולי לא מעניין אותם, אבל אמרנו, איך יכול להיות שפחות ופחות, זאת אומרת, עם הזמן, פחות ופחות אנשים ענו למיילים שלנו. התחלנו לחשוב שזה לא מעניין, אבל אז הבנו שיש בעיה שקוראים לה ספאם, שאימיילים יכולים להגיע לספאם, אז לא חשבנו על זה בכלל, למה שזה יגיע לספאם וכולי, כי אנחנו לא שולחים משהו רע, באמת הצענו את הדבר הנכון לאנשים הנכונים, ואז הבנו שכן, האימיילים האלה מגיעים לספאם, ניסינו למצוא איזשהו פתרון, זאת אומרת, הלכנו באינטרנט, חיפשנו איזה כלי, היה איזה כלי, אבל הוא לא היה נראה רציני כזה, שילמנו על הכלי הזה, הוא לא כל כך עבד, ואמרנו, טוב, אולי נפתח, נעשה משהו, נתחיל לחקור. פיתחנו בעצם משהו לעצמנו כדי לתקן את בעיית הספאם, ואז פה בעצם היה פה איזה מומנט כזה שאמרנו, טוב, רגע, זה נראה לנו בעיה מספיק גדולה, כאילו, איך אף אחד לא פותר אותה. ופותרת אותה איזה חברה שהייתה נראית די מצליחה, אבל ממש כאילו לא תחזקו את זה, זה נראה לא כזה רציני. לא הבנו, אמרנו שזה הזדמנות טובה, ואז התחלנו ללחוץ על הגז בוורמי, והתחלנו את הפתרון שבעצם פיתחנו לעצמנו, התחלנו לבנות מזה פלטפורמה, והבנו שיש לנו פה משהו מעניין. אז המוצר הזה נולד מצורך אישי, מבעיה שהייתה לנו. חקרנו מאוד לעומק מה גורם למיילים להגיע לספאם, יש כל מיני דברים, גם אם הם טכניים, גם כאלה שרואים אותם בעין, כאלה שלא רואים אותם בעין. אז עוד מעט אנחנו באמת ניגע בטיפים פרקטיים מהעשייה שלכם, וגם הטעויות השכיחות שעסקים עושים היום במייל, אבל אני רוצה רגע לחבר אותנו למסגרת הכללית של נושא הפודקאסט, בינה מלאכותית. איך אתם רתמתם ב-Wormy.io את הבינה המלאכותית כדי להתמודד עם האתגרים של אווירות של מיילים, והגדלה של אפקטיביות של קמפיינים שיווקיים במייל? שאלה מצוינת. אז כבר שחינו בנושא של המשין לרנינג וה-AI, אז היה לנו פשוט, כי
תסתכל, יש כל כך הרבה פרוביידרים למיילים, אני חושב רק בישראל יש כאלה שעדיין אפילו פעילים, כמו וואלה, שיש אנשים שמשתמשים בוואלה, אני אפילו לא מדבר על כמובן על כל הג'ימל, יאהו, אאוטלוק, AOL וכל המוכרים, שיש עשרות, וגם בכל מדינה יש עוד פרוביידרים כאלה שהם אני חושב שיש לי עדיין עכשיו, מייל של וואלה, והשבוע עשיתי פגישה עם איש שיווק ופרפורמנס נוסף, שהתפלא שהמייל שלי שמוגדר בפייסבוק הוא של אוטמייל. אז אמרתי לו, ברור, מה, אין לך מייל של ספאם? אז כן, אני מניח שלכל אחד יש איזה 10 תיבות שונות שהוא משתמש בהן לפונקציות שונות ומגוונות. כן, שמעתי אפילו שהיום כשילד נולד, בין הדברים שעושים לו זה פותחים לו תיבת מייל כזה לתפוס את השם שלו, גדול, כי אז זה. גדול. על כל פנים, יש כל כך הרבה פרוביידרים, וכל פרוביידר יש לו חוקים משלו, איך בעצם, מה הטריגר שם לספאם. אז איך אפשר לקלוט את כל זה במוח של בן אדם? אי אפשר. וכל כך הרבה קומבינציות, אם ג'ימל שולח לוואלה, וואלה אם שולח לפה, ובתוך, אמרנו גם שיש כל כך הרבה פרמטרים, אי אפשר לתפוס את זה בראש. ומה שמתבקש פה, לעשות כדי, זה ללמד מכונה, וזה נקרא Machine Learning. תלמד את המכונה, תגיד לה, תקשיבי, כשאת רואה את זה צירוף כזה, זה התוצאה, כשאת רואה צירוף כזה, זה התוצאה וכן הלאה, ואז זה בעצם הופכת למומחה הכי חכם בעולם, כי היא ראתה את כל הצירופים האפשריים, וזה בדיוק פה ה-Machine Learning והאימפלמנטציה של ה-Artificial Intelligence, שמקבל את ההחלטה מה אני צריך לעשות עכשיו. הרי אם אתה תלך למומחה או לרופא, מה זה ללכת בעצם לרופא? מה זה רופא? רופא הוא מכיר את התחום, הוא ראה מקרים, ואז הוא מסתכל, טוב, יש פה משהו דומה, יש פה פציינט חדש, אבל אני מזהה את המקרה הזה או הזה, וזה התרופה שאני צריך לתת או הטיפול. וכשיש משהו שהוא לא מכיר, אז הוא מתחיל עוד פעם לגשש ולראות ולקרוא את הספר מהאוניברסיטה או לקרוא איזה מחקר. אבל רוב העבודה של הרופא היא נעשית בצורה די פשוטה, הוא ראה הרבה מקרים, בא מקרה חדש והוא יודע מה לעשות עם אותו מקרה. ואותו דבר המכונה, ואותו דבר הוא מומחה לאווירות מיילים. אבל אם יש מכונה שלומדת הרבה יותר מהר, אז זה היה מתבקש פה לעשות AI ומשין לרנינג כבר מההתחלה. ובמה זה שונה, תסלח לי על השאלה המתבקשת, אם אני עכשיו מתכתב עם ChatGPT או Perplexity ואומר לו, תתנהג עכשיו כמומחה לאווירות מיילים, ותשלח לי את כל סט הרולים שאני אמור לדעת, ותעזור לי להגדיר אותם במערכת המיילים שלי, לא יודע, HubSpot, MailChimp וכן הלאה. זה לא יעבוד לי? מעולה, שאלה יפה, זה יעבוד במובן מסוים זה יעבוד, אבל לנו יש דאטה של ChatGPT אין, יש לנו 4-5 שנים של דאטה שאספנו, איך צריך להתנהג ג'ימל עם וואלה עם AOL וכו', ל-ChatGPT אין אותו, אין את הדאטה הזה, הוא לא פומבי, הוא דאטה שלנו, ואנחנו אימנו את ה-AI שלנו, את המכונה, על הדאטה שלנו, וזה מה שגם מייחד אותנו. בכל הסיפור הזה, וכמובן יש נדבך שהוא כזה נכון לכל הפרוביידרים, אז כמובן ש-GPT יכול לתת את התשובה. מעולה, אז הובלת אותי עכשיו לנושא שהמאזינים והמאזינות שלנו מאוד ישמחו לשמוע, נושא של טיפים. אתה בכובע שלך כמומחה עולמי בתחום הזה, כמי שצבר, כמו שאמרת, 5 שנים של דאטה ייחודי בתחום, מה הטעויות השכיחות שעסקים או מנהלי שיווק עושים בשיווק באמצעות מייל, ואיך אתם פותרים את זה? או מה אתם מזהים, טריגרים מסוימים שמנהלי שיווק עושים ולא מודעים אפילו לזה? שאלה מצוינת. אז קודם כל, הרבה פעמים מה שאני רואה זה כשעסקים לא כל כך מבינים, הם קונים רשימות מכל מיני מקומות ומבחינתם שולחים את המייל הזה. שזה אסון נוראי, מה שקורה הם פוגעים בדומיין שלהם וב-IP שלהם. גוגל נותנת ציון לדומיין ונותנת ציון ל-IP. אז אם קניתי עכשיו רשימה, והרשימה הזאת יכולה להיות גם מקולקלת ורעילה, היא יכולה להיות רעילה עם כתובות רעילות, יש דבר כזה כתובות רעילות. אגב, אם אתם רוצים לעשות נזק למתחרה שלכם בכל הקשור למיילים, אני מחזיק ואני חושב שאפשר למצוא רשימה של מלכודות מיילים,
מלכודות, זה ממש מלכודות, אתם תכניסו את המלכודות האלה לניוזלטר שלו, תגללו למטה כזה באתר, תרשמו את הזה, ואתם תקראו אותו מבחינת המיילים, כי בעצם הוא יתחיל לשלוח מיילים למלכודות, שזה משהו אסון. אז אני מחזיק בכמה אלפים של כתובות כאלה, ויש כאלה הם רצות בכל העולם, יש להם סיבה מסוימת, אני לא אכנס לזה, אז כשקונים רשימות, לפעמים יכולות להכיל את המלכודות, וזה יכול להיות מאוד מאוד פוגע. מה שאתם עושים, אתם פוגעים בדומיין וב-IP שלכם, ואז המיילים הבאים לא מגיעים לאינבוקס. זה טיפ ראשון, ממש לנסות לא לקנות רשימות, ואם קונים רשימה כבר, או מביאים אותה, או מורידים אותה, או בפייבר קונים אותה, לא יודע, יש כל מיני דרכים להשיג רשימות מיילים, אז לוודא שעושים בדיקה, יש תוכנות, יש טולס לבדיקה של כתובות, להעביר את זה שם, לנקות את הרשימה, זה נקרא. חוץ מ-War.io, אתה יכול להמליץ על עוד כלים? נניח יש לי כבר, אתה יודע, מאגר של כתובות מיילים, עשרות אלפים, מאות אלפים, איך אני ניגש לזה בכלל? יש כלים שיכולים לעזור לי? לנו יש את הפיצ'ר הזה, ויש עוד כמה חברות, לדוגמה Zero Bounce, חברה די גדולה בתחום הזה, אז פשוט מעלים את הרשימה, ואז מקבלים ומורידים את הנקייה. זה דבר ראשון, שמאוד מאוד הרבה אנשים עושים את הטעות הזאת, ואז הם באים אלינו. מתי הם באים אלינו? כשכבר הכל הרוס, והם רואים שאף אחד לא מקליק על המיילים שלהם, ולא פותח, ולא עושה שום דבר, אז הם באים אלינו ורוצים לתקן. אז כדי למנוע, זה כמו המלצה לצחצח שיניים, ולא לבוא כשהשיניים גמורות לרופא, כי אז הבעיה תהיה יותר חמורה. אתם מטפלים טיפול שורש במיילים. כן. זה לא כואב כמו טיפול שורש, אבל איזה עוד טיפ? אז יש לנו את הנושא. איזה עוד טיפ אתה ממליץ? טיפ נוסף זה בתכנים עצמם. ככל שעכשיו ה-ChatGPT וכל המודלים נכנסו, בעצם מה שקורה זה משהו מאוד מאוד מעניין. אותם מודלים יכולים, הם לא תמיד עושים זה, אבל הם קוראים את המייל לפני שזה מגיע לנמען. כי הרי מה המטרה של גוגל וכל הפרוביידרים האלה? זה להגן על הלקוחות שלהם מכל מיני מיילים שהם סתם. לא להציף אותם בשטויות. מה שהם חושבים שזה שטות, שמים את זה בספאם. אז הם יכולים לקרוא ולפתוח את המכתב, וזה מה שהם עושים, לפעמים לא בכל המקרים, הם קוראים את המכתב עצמו, קוראים את המייל, בעצם ג'מיני או GPT, כל אחד והמודל שלו, קורא את המייל ומקבל את ההחלטה אם לשים את זה לתוך האינבוקס או לא. והרבה פעמים מה שאנחנו ראינו שיש טריגרים של מילים מסוימות, כמו מבצע, הנחה, מחירה, קריפטו, זה מילים שמעוררות את הטריגרים האלה, ואנחנו מאוד מאוד לא ממליצים להשתמש, ולנסות כאילו לעשות A-B טסטינג. מה כן מותר אני לא יודע להגיד, אני יודע רק מקרים שראיתי, ואני לא יודע מה יהיה בעתיד, אבל תמיד יש בכל כלי של מיילים יש A-B טסטינג, שמים מכתב אחד, מכתב אחר, וככה בעצם משפרים, עד שבוחרים את הטוב, ואז עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אני חייב לציין ששווה מאוד להתעסק במיילים, כי מיילים זה, מי שמצליח איתם, ה-ROI על המיילים הוא, על כל דולר שמשקיעים הוא 36 חזרה. אין דברים כאלה, לא ב-PPC בגוגל, ולא ב-PPC בפייסבוק, ולא בשום מקום אחר. הבעיה היחידה במיילים זה שצריך כמובן קצת להתמקצע ולהתמחות, וזה כל הסיפור, ואני חושב שמאוד מאוד שווה, כי אז אפשר לעשות קסמים ולעשות המון המון כסף מכל נושא המיילים וכו'. אז דבר ראשון זה לא לקנות רשימות, דבר שני זה התכנים ומה אנחנו כותבים בסאבג'קט ליין ומה אנחנו כותבים גם בבאדי, לנסות להיות פחות שיווקיים, פחות מילים כאלה שיכולות לעשות טריגרים. לנו יש גם כלי כזה באתר שאפשר לבדוק, אבל שוב זה רק על ניסיון העבר, אנחנו לא יודעים מה יש בעתיד, כאילו מה השינויים, ולכן אנחנו כל הזמן עוקבים אחרי זה. נגעת בנושא תוכן. אני לאחרונה קראתי ונחשפתי למחקר שעשה עדים של, אני לא יודע אם ראית, של גרפיט, סוכנות SEO, GEO, שפרסמה לאחרונה במחקר שלה שכמות התוכן מבוסס בינה מלאכותית ברשת עלה ב-2025 על תוכן אנושי. איך אתה פוגש את זה? כן, זה מטורף. אם תרצה אני אראה לך את הגרף עצמו.
כמובן שה-turning point היה עם הכניסה של כלים כמו ChatGPT. איך אתה פוגש, אתה יודע, בכובע שלך ב-Wormy.io, אתה יודע, תכנים שהם מבוססי AI בסקייל, שעוזרים אומנם למנהלי שיווק או לפונקציות המקצועיות באוטומציות במייל, לעשות מיילים בסקייל. האם זה פוגע בדומיין, האם זה פוגע באותוריטי, איך גוגל מתייחס לזה, או כל הפרוביידרים השונים. האם אתה רואה בזה סכנה? היתרון, כי מה שאפשר לעשות עם כל הכלים האלה וכל התכנים שעשו להם מג'ונרטים, איך שזה נקרא, זה לעשות פרסונליזציה לכל בן אדם, ואז זה דווקא תורם לאווירות. מה זה אומר? אני יכול עכשיו לעשות, כמובן יש את כל הכלים של האוטומציות, ואני יכול, כשאני שולח לך מכתב, אני יכול להגיד, אמיר, ראיתי את הפוסט שלך בלינקדין שפרסמת אתמול, לרשום איזה משפט פתיחה, אהבתי את הפוסט, ואז את המשך המסר שאני רוצה לתת. אז זה יתרון דווקא, כי אז כל בן אדם מקבל מכתב אחר, נכון? לא רק השם הפרטי שלו משתנה, הכל משתנה, וזה דווקא כן תורם לאווירות של המיילים. אז הדברסיפיקציה הזאת היא מאוד מאוד טובה לאווירות דווקא, כי היא גם מגדילה את הסיכוי של הנמען לפתוח את המייל, לענות לו ולהגיב לו, כי אם רשמתי, אמיר, ראיתי את הפוסט שלך בלינקדין או בפייסבוק, ואתה יכול לעשות את זה היום, כי אותם כלים מאפשרים ללכת לעשות ריסרצ' אונליין, אז בעצם אתה אומר, טוב, וואו, הוא באמת עשה כנראה ריסרצ' או הוא השקיע את הזמן, ואז אתה עונה, ואז התשובות והפתיחות והאינגייג'מנט עם האימיילים שאתה שולח, הם להפך, הם תורמים לאווירות, הם עושים טוב לאווירות. אני רוצה רגע לגעת בנושא שתמיד היה נשמע לי מצחיק, לקוח מעולמות של לחמם תבשיל. הרבה פעמים שואלים אותי, תגיד, חיממת את הדומיין? מה זה בכלל תהליך של חימום דומיין? חימום דומיין זה לשים את הדומיין בחדר כושר. מה זה אומר לשים אותה בחדר כושר? זה לקחת דומיין, הרי כל מייל נשלח מדומיין כלשהו, נכון? אם זה ביזנס, אז זה כמובן יהיה דומיין של הביזנס, ואם זה לא ביזנס, אז זה gmail, outlook.com וכו'. אז זה לקחת את הדומיין של אותה חברה, ולהתחיל לעשות טראפיק של מיילים בין אותו תיבת דואר או דומיין לבין תיבות אחרות, ולעשות אינגייג'מנט חיובי. אז אימיילים נשלחים מאותה תיבה להרבה אחרים, ובצד השני, כל האחרים האלה בעצם פותחים ולוחצים ועונים, ובעצם הם מאמנים את הדומיין הרבה יותר מהר להיות בריא. הבנתי. שמים אותו מהר בחדר כושר, מאמנים אותו, מחממים אותו, בונים לו reputation, זה נקרא reputation, בונים לו את ה-reputation הזה, והמייל מוכן לצאת לקרב האמיתי, לשלוח לנמענים, הלקוחות הפוטנציאליים או לרשימת ניוזלטר. ואם אני לא עושה את זה, מה הסיכון שאני לוקח? סיכון שאתה בעצם לא תגיע לאינבוקס. הבנתי, אז זה בעצם סוג של מאמץ ששומר על קשירות, נקרא לזה, כמו קשירות מבצעית של הדומיין. בדיוק. בוא ניקח רגע זום אאוט מעולמות החימום מיילים ודומיינים וכן הלאה. אני רוצה דווקא להתמקד בך באספקט האישי. אז כמו שאמרנו, מ-2017 אתה בתוך העולמות האלה של Machine Learning ובינה מלאכותית. מאיפה אתה שואב את ההשראה והידע שלך בכל הנוגע לעולמות האלה? מקשיבים לנו מנהלי שיווק ומנהלות שיווק שישמחו לשמוע מאיפה אתה מביא השראה, רעיונות, יצירתיות בעולמות האלה. אני בחיים לא חשבתי שאני אתעסק ביזמות, אני אגיד לך את האמת, אני בחיים לא, אין לי אף אחד במשפחה שהוא יזם או איש עסקים. היה איזה, אני אגב עשיתי את מסלול העתודה בצבא, זה מסלול כזה שלומדים קודם ואז הולכים לצבא. אז לומדים באוניברסיטה ואז הולכים לשירות צבאי ביחידות טכנולוגיות. ובאחד הפעמים, אחרי כמה שנים בצבא, יצא לי לפגוש את הבן של אורי לוין, שהוא המייסד של ווייז. כן. יש לו גם ספר מאוד מאוד מומלץ, שנקרא Fall in Love with the
problem, not the solution. היום אני כמובן אבל פגשתי את הבן שלו, מאוד, אז ווייז הייתה נראה לי אחרי האקזיט, איזה חצי שנה אחרי האקזיט, זה היה האקזיט הכי גדול במדינה, כולם דיברו עליו כמובן, ואז פגשתי את הבן, ויצא לי ככה גם הרבה זמן, היה לי הרבה זמן איתו, וממש התעניינתי באבא שלו, כאילו, שאלתי אותו, כאילו, איך זה בכלל, כאילו, לבנות חברה כזאת עצומה, ואחרי זה גם למכור אותה לגוגל, תספר לי מי זה אבא, כאילו, מה הוא מתלבש, מה הוא אוכל, איפה הוא גר, מה יש לו וילות, אם הוא כזה מיליונר, הוא נוסע לבוגטי, תספר לי עליו, מה זה הדמות הזאת, איך יוצרים כזה, כאילו, כי אתה יודע, מאוד מאוד ריתק אותי, ואחרי אחרי הזמן הזה שהוא נתן לי, אני אמרתי לעצמי, וואו, זה מה שאני רוצה להיות בחיים, היום אני רחוק שנות אור מזה, אז בכלל הייתי רחוק כמה פלנטות, אבל ידעתי שזה מה שאני רוצה לעשות. ידעתי שאני רוצה לנסות לבנות משהו בעצמי וכולי, ופשוט הרדארים שלי, האוזניים שלי, הכל נפתח להזדמנויות. כל הזדמנות ששמעתי, אמרתי אני רוצה לשמוע עוד. כאילו כל אחד שדיבר על, בזמנו היום זה AI, ואני חושב שמישהו לא קופץ על הגל הזה מפספס, כי יש המון המון הזדמנויות והמון כסף והמון דברים. אז זה היה אמזון ודרופ שיפינג ודברים כאלה, אז מי שהגיע ראשון לדרופ שיפינג ועשה את כל הדברים האלה ומחירות באמזון, גם הצליח לעשות המון המון כסף. כמובן מי שנכנס אחרי 10 שנים, כבר יותר קשה ויותר קשה, אני אף פעם לא אגיד שזה בלתי אפשרי, אבל זה יותר קשה, בהתחלה זה הקל. שיווק שותפים, היה הייפ, מי שנכנס בזמן עשה הרבה כסף, היום זה AI, מי שנכנס בזמן עושה כסף, ופשוט פתחתי את הרדאר הזה, והייתי פתוח לסיכונים, פתוח לדברים, פתוח לשמוע, וידעתי שזה מה שאני רוצה לעשות, אז נכשלתי המון המון פעמים, נכשלתי בכל מיני עסקים שונים, עשיתי כסף, והרווחתי כסף, והפסדתי עוד פעם, והיה לי תקופות שחשבתי שאני איזה לוזר, שלא יצא ממני כלום, וזהו, והיום ברוך השם אני לא מרגיש שאני לוזר, אני לא מרגיש שאני אורי לוין, אבל אני מבסוט מהדרך, אני בונה משהו מעניין. מעורר השראה, אז אם אני רק אסכם, דיברנו מאיפה אתה שואב את ההשראה שלך, אז אתה אומר, אתה כמו רדאר, אתה תמיד מביא איתך סקרנות טבעית, כדי לזהות את הטרנדים החמים ביותר, ולומד את כל מה שקשור למגמות החמות, הטרנדים החמים, ולראיה, אתה התחלת לעבוד על Machine Learning ו-AI עוד לפני שזה היה פופולרי, ועכשיו אתה קוצר את הפירות. אגב, פירות, רק צריך להגיד, אם כבר עוסקים בפירות, קוקוסים וכן הלאה, אתה כרגע יושב ביעד מאוד אקזוטי, סוג של נווד דיגיטלי נקרא לזה, בתאילנד, נכון? אז אמנם לא בוגטי, אבל תאילנד. כן, אבל אני לא נמצא שם באופן קבוע, אני נווד מאוד אגרסיבי, בוא נקרא לזה, אני לא נשאר באותו מקום הרבה זמן, אני משנה מקומות בתדירות מאוד מאוד גבוהה, אני מאפשר גם, זה היה אגב אחד החלומות שלי גם, אמרתי לעצמי, האם אפשר גם להיות גם יזם, גם להיות נווד, גם ליהנות מהחיים, גם לעשות משהו שמעניין אותי, והיום לא רק אני עושה את זה, אלא גם מאפשר לכל האנשים בחברה לעשות את זה, ואני דוחף אותם אפילו, אם אתם יכולים ואתם רוצים, טוסו לתאילנד, טוסו לברזיל, איפה שאתם רוצים. אם הם יהיו מאושרים בנפש, הם יהיו הרבה יותר פרודוקטיביים, הרבה יותר שמחים, הרבה יותר יתרמו, אתה יודע, גם האווירה תהיה יותר טובה, אבל בן אדם שהוא לא מרוצה מהחיים שלו, אז גם הוא תורם פחות לחברה. אז היום לא רק אני מטייל, גם החבר'ה בחברה. מדהים, דניאל, מעורר השראה. אז יש לי 2 שאלות לסיכום. אחת, שומעים אותנו גם ג'וניורים, אנשי שיווק שמתחילים את דרכם, או רוצים להשתלב בעולמות הבינה המלאכותית. איפה להתחיל? מה היית ממליץ להם? ממש ללמוד את כל הכלים על בוריים, כל הכלים שיש ולדעת מה קיים, קודם כל כדי לייעל את העבודה ולא לבזבז זמן, זה משהו שגם אני מאוד מאוד דורש בחברה, ואני חושב שכל חברה דורשת, אנחנו לא חברה כזאת גדולה, אנחנו 90 אנשים,
אבל גם חברות ענק דורשות מכל העובדים שלהם היום להשתמש בכל מיני כלים, כי כמובן הרציונל הוא שהעובד יתעסק בפחות עבודה מנואלית ויעשה הכל באוטומציות. אז אני אומר, ללמוד את הכלים האלה, להתעניין בהם, ומי שיש לו חלום לנסות משהו בעצמו, אז יש פה כל כך הרבה הזדמנויות עכשיו, זה פשוט, זה זמן טוב, זה כמו, אני אומר לכולם, מי שפספס את הדרופ שיפינג, פספס, מי שפספס את הביטקוין, פספס, אבל לא לפספס עכשיו, וגם זה אנחנו כבר אתה יודע, אנחנו כבר רבועים, אני חושב, אפילו באיזשהו מקום, כמעט מגיעים לרוויה, כמעט, יש כבר לעורכי דין, יש לכל מקום כבר, אתה יודע, יש כבר הצפה, יש כבר התפכחות, כן, אנחנו נמצאים בשלהי ההתפכחות, אני חושב. לא לפספס, כן. לסיום, אני אשאל אותך שאלה שאנחנו שואלים את כל האורחים שלנו. נכון שקשה מאוד להתעסק בתחזיות, בטח בתחום שזז כל כך מהר, אבל אני אשמח להבין ממך מה התחזית שלך למחלקת השיווק של 2026. לא הלכתי רחוק מדי. אני אגיד לך את האמת, יש לנו כבר את התחזית הזאת אצלנו, וזה לא בעיקר בהגדלת כוח אדם. כי היום, מה שאפשר לעשות, כמו שאמרת, היום אפשר לעשות הרבה SEO ו-GEO והכל כזה, אתה יודע, מהיר, ובלחיצת כפתור יש לך כל כך הרבה מאמרים. אז היום זה לא, מה שיעשה את ההבדל בשיווק זה הבידול, איך אתה בעצם פורץ, איך אתה נהיה בעצם לא כמו כולם. וזה נראה לי מאוד מאוד קשה, וזה יהיה אתגר, איך אני בולט יותר מעל כולם, מה אני עושה משהו משוגע. והיום, אגב, בכל חברות הטק, הבילבורד חוזר לתמונה, מה שנראה כל כך דפוק, כאילו, אתה יכול לעשות SEO ו-PPC, ופתאום אתה שם בילבורד על איזה כביש בסן פרנסיסקו, דווקא זה מושך יותר תשומת לב מאשר איזה מאמר ב-SEO, או איזה טיק טוק מטומטם, וזה קורה, חברות, הייטק ענק, אתה רואה, יש שם איזה פרזנטור שעושה איזה טיק טוק מטומטם, וכאילו מכירים, אבל ככה זה עובד היום. תודה רבה, דניאל, אני למדתי היום המון והחכמתי, ותודה על ההשערה ושיתוף הידע, ואנחנו כמובן נמשיך לעקוב אחרי הפעילות שלך ושל Wormy.io. לשמחתנו, גם בשביל הפודקאסט ולמאזינים והמאזינות שלנו, הסכמת לשתף קוד קופון להתנסות חינמית במערכת, אם תוכל רק להסביר איך זה עובד ומה מקבלים. אז כל מי שהזין וירצה להשתמש, יקבל חודש חינם, וגם יקבל שיחה של להסתכל על כל מה שקשור למיילים שלו ולמערכת, ונשמח מאוד מאוד לעזור ולשתף מהידע שלנו. מעריכים את זה, תודה רבה. אז עד כאן הפרק של היום, תודה לכל המאזינים והמאזינות שלנו. אל תשכחו לדרג אותנו באפליקציות של הפודקאסטים, זה עוזר לנו להפיץ את הפודקאסט ולהגיע לאוזניים חדשות ורעננות של אנשי שיווק. תודה רבה, דניאל, ונשתמע בפרק הבא.